לכבוד האביב אותו אנו מציינים הערב, אני מברך את כולנו בברכת התחדשות ותקווה לעתיד טוב יותר. האביב, החוזר מדי שנה, מזכיר לנו שגם אחרי תקופות מורכבות וקשות, באה תקופה של צמיחה, פריחה מחדש. אנחנו, גמלאי צה"ל, שבמשך שנים רבות נשאנו בעול הביטחון והגנת המולדת, מהווים דוגמה חיה למסירות ולאהבת העם והמדינה. אנחנו ממשיכים כיום לתרום כמיטב יכולתנו לחברה בה אנו חיים. את הערכים הללו של תרומה לחברה אנחנו מנחילים לדור הצעיר, לבנינו ולנכדינו, שמוכיחים כל פעם מחדש שהם לא פחות טובים מאיתנו ואף עולים עלינו בהקרבה, באומץ הלב ובמסירות למדינה. אנחנו כאן בסניף, בקעת אונו, החלטנו להפוך את הלימון ללימונדה, ולמרות שנאלצנו לבטל את הרמת הכוסית לפסח ולבטל שורה של אירועים מתוכננים, חוגגים היום את מסיבת האביב. אנחנו מתכננים בתקופה הקרובה מגוון רחב של פעילויות, ואני קורא לכם חבריי היקרים, צאו מביתכם ובואו והצטרפו אלינו לפעילות הענפה של הסניף. אני מבטיח לכם שבכך תשפרו את מצב רוחכם ואת בריאותכם. ולבסוף, אנחנו מרכינים ראש ומשתתפים בצערו של חברנו לסניף, כדורי ערה, שנכדו עידן פוקס נפל אתמול בלחימה בלבנון. אנחנו מאחלים החלמה שלמה ומהירה לכל פצועי צה"ל, ושנזכה כולנו לבשורות טובות. אני מזמין כרגע את המנכ"ל מר אמיר שוצמן לשאת דברים. ערב טוב, אלטה לוי, יושבת-ראש המחוז, יעקב, הנהלת הסניף. אני לא רוצה לגזול את זמנך, ואני יודע שאת לחוצה, אז תרגישי חופשי אם את רוצה במתישהו. כמה דברים. ראשית, באמת ציינה גם מיכל, אנחנו עברנו פה תקופה ועדיין אנחנו בחוסר ודאות, ואנחנו, הבשורות האלה שעכשיו שמענו, אנחנו לצערי חווים את זה כבר מה-7 באוקטובר. לא מעט חברי צוות שהדור המשך שלהם המשיך במסלול של הסבא והאבא, אנחנו רואים את זה כל הזמן. גם לא מעט חברי צוות נפגעו או נפגע הרכוש שלהם גם במלחמה הזאת, וצוות היה שם לעזור. בסוף צוות זה ארגון שהוא כל הזמן מחפש רק איך לתת או איך לעזור. הייעוד שלו זה לשמור ולהגן על הזכויות שלנו. לא מעט הצלחות בתחום הזה, ניגע רק בכמה מהן. ראשית הצלחנו, אני מקווה שהם יודעים פה בסניף, שהצלחנו לקבל את מה שמגיע לנו, זה 500 שקל הטבה לנופש. היום לכל חבר צוות מגיע 500 שקל לצאת לנופש, בין אם הוא יוצא עם הסניף בטיול מאורגן שאתם עושים פה לא מעט נופשים, בין אם הוא מחליט לנסוע עם המשפחה שלו, הוא מקבל מצוות 500 שקל ועוד 8.5% הנחה על כל העסקה. עשינו מכרז גדול, כל החברות הגדולות השתתפו, זה הרבה מאוד כסף, יש 44,000 חברים בצוות. תכפילו את זה גם ב-500 שקל וגם ב-8.5% מהמחזור, זה יכול להגיע ל-300 מיליון שקל בשנה, הרבה מאוד כסף, שזה לטובת האנשים שלנו, אנחנו רוצים שתהנו מזה. אז גם אם אתם יוצאים עם הסניף, וגם אם אתם יוצאים לבד, עם המשפחה, עם הילדים, הנכדים, תעשו את זה בצורה מסודרת, דרך צוות, יש לנו אתר מונגש לטובת העניין הזה בלבד. אין שום אפשרות, אני לא מאמין, ואמרתי, הצהרתי כבר, אני לא מאמין שמישהו יכול לתת הצעה יותר טובה משלנו. אם יש כזאת, תגידו לנו, אנחנו נטפל בזה. זה דבר אחד. ב1 לאפריל, 9,000 גמלאי צה"ל, נכון, כנראה רובם לא מהשכבה שלנו, אני כבר עוד מעט 20 שנה משוחרר, אבל כל מי שפרש מ-2013 ועד 2019 קיבל בזכות צוות, בזכות עתירה שלנו לבג"ץ, עשרות ואפילו מעל 100,000 שקל ב1 לאפריל, כי אנחנו עתרנו על איזשהו הסכם קיבוצי שהגיע לאנשי קבע, וזה חל על מי ששרת בתקופה הזאת. זה לא ניסן. מי שלא פרש בתקופה הזאת או שרת בתקופה הזאת, זה לא רלוונטי. ניסן לי זה לא רלוונטי, אני מעריך שגם לרוב האנשים שיושבים פה לא רלוונטי, אבל אנשים קיבלו את זה בזכות צוות. ואני מאוד גאה שאנחנו נלחמים על הדבר הזה. הגענו למצב ש100% מהפורשים מצטרפים לצוות. זה לא תמיד היה ככה. 100% פורשים, יש 1,000 בשנה, זה הבעת אמון מוחלטת. ופה זה אחד הסניפים החזקים שיש לנו,
תסכימי איתי, שמשלב בין צעירים ומבוגרים ונותן לפה ונותן לשם. היום אנחנו גם הכנסנו גם מפגשים חברתיים, ואני יודע שפה אתם עושים את זה. כן. אנחנו משתתפים ב-60 שקל לכל חברי צוות שמשתתפים במפגש, רק שיצאו מהבית, ישבו באיזה בית קפה בעיר עצמה. אני מקווה שאתם גם מעודדים את המסחר פה בעיר. ישבו בבתי קפה בעיר פה, 7 אנשים ומעלה, וצוות משתתף ב-60 שקל עבור כל אחד, עד פעמיים בחודש. זה 1,440 שקל בשנה לכל בן אדם. זה לא מעט. הורדנו את דמי החבר בשנתיים. פה אני נותן קרדיט גדול ליושב ראש הארגון אביגדור קהלני, שגם נפגש עם מיכל, גם סקר בפניה את הפעילות של הארגון, וגם אני חושב שיש שיתוף פעולה בהחלט ראוי לציון בין העירייה פה לארגון שלנו. יש כבר כיכר צוות? זאת הזדמנות גם להגיד תודה, כי לא בכל מקום באמת יש לנו שיתוף פעולה מלא. יש לנו פה סניף שיושב בתוך משרדים. אנחנו באמת רצינו, ויש לנו פרויקט יפה, שאנחנו יש לנו בכמעט 20 רשויות כבר, כיכר לצוות. ולא צריך לבנות כיכר, זה רק לשים את השלט שהכיכר יושב צוות לכבד את גמלאי צה"ל. כל אחד מאיתנו נתן בין 20 ל-30 שנה לטובת ביטחון המדינה לסביר, לא מדבר על המילואים גם. אז יש לנו כ-20 רשויות שעשו את זה, רק לאחרונה עשינו את זה בחולון, ואני חושב שזה פרויקט יפה. אם יש פה שכונות חדשות או כיכר, רק נשים שלט כיכר צוות, זה יפה מאוד, ביקשנו את זה. הורדנו את דמי החבר, ואמרתי את זה, הורדנו והצלחנו גם בזכותו של אביגדור קהלני שלחץ מאוד על הדברים האלה, כי הוא באמת, כשאני מדבר צעירים, הוא מדבר מבוגרים. הוא כל הזמן אומר, הצעירים יודעים להסתדר, אנחנו צריכים להיות אוזן קשבת ויד מלטפת לאוכלוסייה המבוגרת. אנחנו הורדנו, בניגוד לכל היגיון גמור, יש לנו פוליסת ציוד שיש בה עשרות אלפים, אין היום פוליסת ציוד קבוצתיות במדינת ישראל, רק קופת חולים, ולצוות יש. ואנחנו הצלחנו לשכנע את מנורה, כי זאת פוליסה מאוד מאוד חזקה, להוריד את הפרמיה לאנשים בני 80 ומעלה ב-20%. הפרמיה בביטוח סיעודי עולה בהתאם לגיל, אצלנו יורדת. אז כל מי שהגיע לגיל 80, יש פה כמה תעודות היום, אז גם, בנוסף גם, ירד לו כ-100 שקל בחודש לביטוח הסיעודי. הצלחנו להוריד את הדבר הזה. המפגשים החברתיים שסיפרתי עליהם, אני חושב שבסך הכל יש פה תנופה, וגם הורדנו את דמי החבר, אז בסוף יוצא שבן אדם משלם 360 שקל ויכול לקבל מצוות בשנה עם המתנת יום הולדת שגם הולכת לעלות כמעט 2,000 שקל. תחשבו על זה, זה לא מעט כסף. אז אני חושב שיש במה להתגאות, וצוות ארגון שהוא באמת דוחף כל הזמן לטובת הדבר הזה. אנחנו נמשיך ונעסוק בזה, נקווה ונתפלל כולנו שאנחנו נחזור לשגרה מלאה, כי גם אנחנו רוצים קצת שקט, ונקווה שמפה והלאה תשקעו את הארץ 40 שנה ואתם תמשיכו את הפעילות היפה שלכם. ביקשת ממני לקצר, קיצרתי. תודה רבה וערב טוב. אז אתם יודעים, אנחנו מדלגים ממקום למקום, אבל הייתי חייבת להספיק להיות איתכם גם קצת. אז חזרתי מקריית שאול במיוחד לפה, ואחר כך אני אסע לחולון, עשיתי את התחנה הזאת חזרה לפה, רק כדי לא להפסיד אתכם. אז קודם כל סלחו לי שזה יהיה מהיר. אבל, אתם יודעים, שאלתי אותו באמת, לכבוד מה החגיגה, כי אני כבר מבולבלת מאוד. אתם יודעים, חזרנו מהמלחמה, והילדים, איך שחזרנו מהמלחמה, התחפשו לפורים. גני הילדים התחפשו לפורים כשחזרנו מהמלחמה. אחר כך אתם חוגגים את האביב, אבל גם ציינו בדרך אחרת, והנה שבוע הבא כבר ל"ג בעומר. אז כל החגים התערבבו עם המלחמה הזאת ביחד, אבל את הרוח של העם היהודי אנחנו לא ניתן לאף אחד להוריד. ולא משנה איזה חג אנחנו באמת חוגגים היום. חג החירות, חג העצמאות, חג ל"ג בעומר, באמת כל מה שלא תבחרו, אנחנו נחגוג את החיים. אני חושבת שעברנו כולנו 5 שבועות לא פשוטים, מורכבים, שבהם באמת כל העורף, אתם העורף, אבל להזכירכם, לפני הרבה שנים הייתם החזית, והייתם ההנהגה, והייתם ההובלה, ואתם בשבילנו ההורים והתומים במודל שלכם, במורשת שלכם, וכל מה שאתם עשיתם למען המדינה הזאת. אנחנו בהפסקת אש שלא ברור האם היא זמנית או לא,
האם בצפון כבר הכריזו עכשיו על מצב כבר שזה כבר אין הפסקת אש, אבל מה שלא יהיה ואיך שלא יהיה, אנחנו נתמודד ובאמת נהיה עם הפנים קדימה לכל מה שלא צפוי לנו. אני כולי תקווה, באמת כולי תקווה שיהיה לנו בשורות טובות למדינה שלנו, כי כולנו כל כך כמהים ורוצים שגרה, רוצים חיים רגילים. אני בדיוק אתמול נפגשתי בשעה 9 בערב בחמ"ל העירוני שלנו עם כל המתנדבים, התושבים שלנו של העיר, שנתנו באמת המתנדבים של החירום, כיתות הכוננות וכיתות הרחפנים וכיתות הרפואה ויחידות החילוץ, ונפגשתי איתם להגיד להם תודה, ואמרתי להם זה רק אתנחתא, זה רק בינתיים, אני יודעת שאולי יהיה עוד מערכה, אני יודעת שאולי, אני מבינה, אבל רק להגיד להם תודה. אז גם לכם הזדמנות כאן להגיד תודה, תודה רבה על מי שאתם, תודה רבה על מה שאתם עבורנו. אני כל כך מתרגשת להביט בכם, בפנים האהובות שכבר אני מתחילה לזהות את הפרצופים מהמפגשים שככה אנחנו באים, גם דלי וגם אני, וזאת ההזדמנות גם להגיד למשה דלי שנמצא כאן לצידי, קודם כל תודה רבה על מי שאתה, אתה באמת, אתה חבר, אתה איש אהוב, אתה עושה הכל בהתנדבות ובנתינה, אין לו שקל אחד במשכורת. היא נכנסה לפה היום והיא אומרת, דלי, משה דלי, אתה עובד בעירייה. הוא לא עובד בעירייה, הוא תורם, הוא מתנדב, אבל את צודקת, הוא כל כך עובד. נכון, נכון, וגם אתם. וזה היופי, זה היופי של הקהילה שלנו ושל המדינה שלנו. כל כך הרבה אנשים נותנים ועושים ובהתנדבות ובלי לחשבן, ומשפחה, לא משפחה, אבל נותנים את מה שאפשר, כי בסופו של דבר מי שנותן הוא זה שמרגיש מלא. ואני רוצה שהלב שלכם יהיה מלא, ותצאו עם המלאות הזאת, עם הסיפוק הזה. ואני מקווה שאני תופסת אתכם בבריאות טובה, שכל אחד מכם, נכון, יש קצת הגוף, אבל הגוף בוגד בנו מדי פעם, אבל אני ממש מקווה שגם הגוף וגם הנפש שלכם מלאים בטוב, כי מגיע לכם באמת לחיות כאן במדינת ישראל, גאוותנו, עם הרבה הרבה אהבה והרבה הרבה כבוד שיתנו לכם כולם. אני מברכת אתכם, רוצה שתהנו, שיהיה לכם ערב קסום וטוב ומלא, ואני רוצה להגיד לכם תודה רבה על הארגון שלכם, על כל מה שאתם עושים, על הנפש, על האנרגיות, על התרומה, שאתם לא מרפים, שאתם תמיד דואגים להם, ואני אוהבת אתכם, הכל בהתנדבות וברוח טובה ותמיד עם חיוך. אז שיהיה לנו ערב קסום. אני רוצה להזמין כרגע את סיגל לוי, עורך דין, יושב ראש המחוז, שמלווה אותנו כיושב ראש המחוז לאורך כל הפעילות שלנו, עוזרת, מסייעת. בבקשה סיגל. תודה יעקב. ערב טוב לכם. אני באמת לא אאריך אחרי כל הברכות האלה, גם מראשת העיר וגם ממנכ"ל צוות, הוא סקר את כל נושא הזכויות, אז אני רק רוצה לברך אתכם ואת הנהלת הסניף שלכם בראשותו של יעקב, ואני רואה פה גם את שלום פריאנטה, יושב ראש הסניף הקודם, על באמת עשייה נפלאה. באמת עשייה נפלאה ובהתנדבות, כולנו מתנדבים. כולנו עובדים בצוות בהתנדבות, כל הנהלות הסניפים והנהלת המחוז, ובאמת עושים הרבה מאוד, מקדישים מזמנם וממרצם ויוזמים פעילויות יפות וחדשות ומשתפים ומרחיבים את מעגל המשתתפים, וזה באמת נפלא. ובנוסף למה שאמר אמיר, גם הסבסוד שמקבלים מצוות זה כסף, אמיר. אנחנו מסבסדים את כל הפעילויות. לא? אז הנה, אז אני מוסיפה. אני לא אחזור על כל מה שאמרת, אבל גם מספיק שמשתתפים בפעילות אחת והחזרנו את דמי החבר. סדר גודל. אז באמת כל הכבוד לכם, גם לסניף עצמו שעושה באמת פעילות נפלאה, וגם לכם חברים יקרים שאתם באים ומשתתפים. אני רק רוצה לציין, גם אנחנו במחוז לצערנו נאלצנו לדחות פעילויות, יש לנו גם פעילויות במחוז כמו שאתם היטב יודעים, שזה גם מאפשר מפגש חברים עם סניפים אחרים. סניף בקעת אונו הוא אחד הסניפים הגדולים במחוז, אבל יש לנו עוד 8, סך הכל 9 סניפים במחוז דן,
ואנחנו מקיימים פעילויות. הפעילות הקרובה היא ב-11 במאי, זה מועדון הסרט הטוב, שזה כבר פעם שלישית שאנחנו עושים את זה, ואני מאוד אשמח לראות אתכם. אנחנו פרסמנו את זה היום, כן, זוכרת, וזה יהיה בקניון איילון. אנחנו מקיימים את זה בקניון איילון, ויום האישה הבינלאומי שבדרך כלל נחוג במרץ, נאלצנו לדחות אותו. זה שוב, זה שיתוף פעולה עם עיריית קריית אונו, והאחראית על מעמד האישה אצלכם, אתי, הסגנית. אנחנו עשינו איתם שיתוף פעולה, ואנחנו עושים את הבוקר הזה, את הפעילות הזאת פה בקריית אונו, באיפה שהייתה מכללת אונו. וזה יהיה ב-24 במאי, אתם תקבלו עדכון על זה בהמשך השבוע. מי שנרשם לאירוע במרץ, זה בתוקף. אנחנו נתקף את זה שאכן זה מתאים לכם, כי לפעמים התאריך לא מתאים. התוכנית היא דומה, אפילו יותר טובה. אתם תראו את זה בהמשך השבוע. אני מקווה לראות את כולכם שם, מה גם שהבאנו לכם את זה הביתה. יותר קרוב מזה אין, יש שם שפע של חנייה והרבה מקום. אז אני מאוד מקווה לראות אתכם, וגם יישר כוח לכל המתנדבים שאנחנו תכף הולכים לברך אותם. תודה רבה לכם, והמשך ערב מעניין. תודה רבה לסיגל. אני מזמין את כבוד הרב ורדי, בבקשה. ברשות כבוד ראש העיר, המשנה לראש העיר, המנכ"ל, באי הכוח, המנהלים, אני אגיד לכם תמיד, אני לא אאריך במילים, אבל משהו אחד מרגש אותי פה בערב הזה. בסופו של דבר, גמלאי צה"ל זה אנשים שתרמו לכבוד המדינה, הצילו נפשות, הצילו אנשים. עשו משהו של מסירות נפש שהתורה מדברת עליו, זה עניין של מסירות נפש, למסור ממש, להתאמץ בכל יהודי, כל אזרח. אבל אני מתרגש לראות פה את כל האנשים פה שעוסקים במלאכה, על הכרת הטוב שלהם לגמלאים שהם באים פה עכשיו ודואגים שיהיה להם נופש, שיהיה להם אוכל, שיהיה להם בית קפה, שיהיה להם עניין. אחד הדברים שהתורה מושתתת עליהם זה העניין של הכרת הטוב. אנחנו אסירי תודה לכם בתור תושב, בתור צעיר. אני רואה אתכם הגמלאים, מי יודע, אולי אתם בפעולות שלכם, הצלתם אותי, אי אפשר לדעת, את כל התושבים, את כל האזרחים פה. אז קודם כל אנחנו אסירי תודה לכם. ואשריכם ואשריכם של כל באי הכוח שעושים את הדבר הזה, תבורכו ושתצליחו בכל אשר תעשו. תודה רבה ושבהצלחה לך על התפקיד החדש. טוב, כמו שנאמר, כל הטוב הזה, גם מה שאתם רואים פה וגם כמובן כל מערכת הפעילות שאנחנו עושים, לא נעשית על ידי אדם אחד. יש לנו הנהלה שהיא כולה מבוססת על מתנדבים, 10 חברים וחברות, שאני לא אקרא כרגע בשמותיהם, אבל אתם מכירים אותם. כל אחד מהם תורם מעל ומעבר, ימים ולילות, על מנת שלכם יהיה דברים טובים, אז מגיע להם מחיאות כפיים. יפה. אוקיי, נעבור כרגע להוקיר מספר מתנדבים מצטיינים, כפי שאנחנו עושים כל שנה, ואנחנו רוצים לתת להם תעודה וזר פרחים. אני קורא לבמה את נתן כספי, את ברכה תידר, את אילנה יוסף ואת גבי. בבקשה, בואו תבואו לכאן. בואו תבואו כאן, מדליקי המסורות, כן? טוב, הראשון חביב נתן כספי. נתן כספי היה חבר הנהלה של הסניף במשך כ-20 שנה. הוא היה גזבר הסניף, עשה את הכל בהתנדבות, מתוך רצון ואהבה. בנוסף לכך היה חבר ועדת פרט. ועדת פרט זו הוועדה המחוזית שדנה במצבים קשים שצריך לתת סיוע. הוא השקיע את כל הנשמה ואת כל הלב במשך 20 שנה. הוא גם התנדב במשטרה, ובהחלט מגיע לו נשאר כוח. נתן. ברכה תידר, חברת ההנהלה שלנו, מתנדבת בנשמתה, באה לכל הפעילות של הסניף, מתנדבת לכל פעילות כרשמת, כאחראית על כל נושא הרישום ודברים נוספים שהם מבקשים ממנה, בהחלט ראויה לכל הערכה וכל שבח. בבקשה. ברכה, תביא את התעודה שהוא יצלם אותה. ברכה. רגע, הוא מצלם אותה. רגע, מצלמים אותה.
אילנה יוסף, גם כן מתנדבת ונשפטה, גם בעיר וגם אצלנו בצוות, וכל פעילות שדורשים, היא מגיעה, מתנדבת, מגיעה לכל הערכה וכל הכבוד. היום עוד הייתה בבית ספר, תודה רבה אילנה על כל התנדבותך. וגבריאלה סובול, בואי בבקשה לכאן, גם כן מתנדבת. כל אירוע שישנו היא תמיד מגיעה לכאן, לפני זה עוזרת להכין פה את הכיבודים וכל מה שנדרש, היא תמיד נמצאת ומתנדבת. תודה רבה לך. פרס והוקרה, והוא סגן של הסניף הזה במשך 12 שנה, ואני לא מוותר לו הפעם, הוא יעלה לכאן ויקבל מאיתנו ראובן, בוא לכאן. למרות מצבו הרפואי הלא איי, הוא עושה את כל הנשמה, וכל הנשמה מתנדב ומגיע, והוא מטפל בפרט, מטפל באנשים בצורה בלתי ראויה, בלתי רגילה. ראובן דורון, על פעילותך המקצועית והמסורה רבת השנים כסגן יושב ראש הסניף, במיוחד ראוי להערכה תפקידך המסור בבעיות האישיות של חברי הסניף. אתה מפגין סובלנות, אורך רוח ופיקוד במשימה, איחולי בריאות איתנה ואריכות ימים. יישר כוח. הנהלת המחוז כבר הרבה מאוד שנים ופעיל ותורם בכל דבר שאנחנו מבקשים, כולל האירוע שעשינו לשואה. הוא היה פעיל, הוא לקח, הוא הביא, הוא החזיר, כל הכבוד. תודה. כל מה שנדרש ראובן מתייצב ועושה עם כל הלב. תדעו לכם, למשל לפעמים עם חברים שזקוקים למלא טפסים לקבלת הלוואה, במשך 3 שעות יש לו סבלנות, הוא ממלא טופס עד שהוא גומר את המשימה. ראובן, יישר כוח, וכל הכבוד.